פרשת השבוע, פרשת לך לך. כתוב הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראק. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ועברך מברכך ומקללך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. הרוחם הקדוש שואל, אומר, מה הפירוש, למה כתוב בפסוק ועברך מברכך? נאמר לשון רבים, מברכך. אחר כך כתוב, הוא מקללך האור. מי שיקלל אותך, אני אקלל אותה. למה לא כתוב, הוא מקללך האור? כמו שאתה אומר לגבי הברכה, ועברך מברכך. אני אברך את אותם אלה, הרבים, שיברכו אותך. גם לגבי הכללה, היה צריך לומר, הוא מקללך האור. בפסוק לא כתוב ככה, בפסוק כתוב, הוא מקללך. אחד שיקלל אותך, אני אקלל אותו. למה זה כך? דבר נוסף שואל האור החיים הקדוש, למה לגבי הברכה כתוב ועברך מברכך? הקדוש ברוך הוא יברך, קודם הקדוש ברוך הוא יברך את אותם אלה שיברכו אותך. לגבי הכללה כתוב קודם, הוא מקללך. קודם אם יהיה כללה, אז האור. מה ההבדל בין הכללה לברכה? למה פה הקדוש ברוך הוא מקדים לברך את אותם אלה שיברכו את אברהם, ולגבי כללה, עד שאותו אדם לא מקלל, הקדוש ברוך הוא לא מקלל אותו. מה ההבדל ביניהם? אומר האור החיים הקדוש, יש מעשה בגמרא, מסכת מועד קטן, דף ט', עמוד ראשון ועמוד שני. מעשה בגמרא, על רבי יונתן בן אסמאי ורבי יהודה בן גרים. שני התנאים הללו חיו בתקופתו של רבי שמעון בר יוחאי. גם רבי יונתן בן אסמאי וגם רבי יהודה בן גרים. רבי שמעון בר יוחאי נפגש איתם, עם שני התנאים הללו, דיבר איתם בדברי תורה. אחרי שהוא דיבר איתם דברי תורה, הבן שלו, רבי אלעזר, היה איתו ביחד. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר לבן שלו, לרבי אלעזר, אומר לו, בני האדם הללו, אנשים של צורה הם. זאת אומרת, שני התנאים הללו, גם רבי יונתן וגם רבי יהודה, הם אנשים של צורה. מה כמובן אנשים של צורה? אנשים תלמידי חכמים. אנשים תלמידי חכמים. מה זה? או, זיל גבעון דלברכוך. תלך אליהם שיברכו אותך. אז הוא הלך אליהם, שמע אותם שמדברים בדברי תורה ביניהם. לא הפריע להם. מסע ומתן, כל מיני פסוקים, כל מיני דברים, דיברו ביניהם. לא הפריע להם את השיחה ביניהם. אחר כך הם שמו לב שרבי אלעזר ממתין להם. ממתין להם, עומד שם על ידם. שאלו אותו, מה היא באה איתך? מה אתה רוצה? אתה רוצה משהו? אמר לו, כן. אמר לי, אבא, זיל גבי ודלברכוך. אבא אמר לי, מי זה אבא? רבי שמעון בר יוחאי. אמר לי שאני יבוא אליכם כדי שאתם תברכו אותי. אמרו לי, אז ברכו אותו. מה ברכו אותו? אמרו לו, יאר אהבה, יאר אהבה זה יהיה רצון, דתזרע ולא תחצד. הכוונה, תזרע ולא תקצור. תאייל ולא תפוק. תכניס ולא תוציא. תפוק ולא תאייל. תוציא ולא תכניס. הוא הבין שהכוונה שמדברים איתו לגבי מסחר, שהוא יהיה לו סחורות, הוא לא יצליח לשווק את הסחורות שלו, יתקע עם כל הסחורה, או שהוא יוציא הרבה כסף על סחורות, ולא יהיה לו אפשרות להביא את הסחורה אליו. כך הוא הבין. אמרו לו, לך רוב בטח, הבית שלך יחרב, ולטוב ושפיזך, ותתיישב האכסניה שלך. לבלבל פתורך, השולחן שלך יתבלבל, ולא תחזה שתה חדתה, ולא תראה שנה חדשה. עד כאן נוסח הברכה שבירכו רבי יונתן ורבי יהודה את רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. כי אתה לגבי אבוה, מה זה? או, כי אתה לגבי אבוה, הוא הגיע לאבא שלו, לרבי שמעון בר יוחאי אמר לי, אבא שלו שואל אותו, נו מה? אומר לו, לא מבעיה דברוך אלו בירכן, אבל ציורה ציורן. לא רק שהם לא בירכו אותי, קיללו אותי, ציירו אותי. מה שאתה שואל דוד? אומרת הגמרא, אמר לי, מה אמרו לך? מה העניין? תגיד, מה אמרו לך? למה אתה אומר שקיללו אותך? אמר לו, אחי ואחי אמרו לי, כך וכך אמרו לי. סיפר לו בדיוק את כל הנוסח מה שהברכה. אמר לי, אנך כולהו ברכת תנינו. אמר לו, תדע לך, כל מה שאמרו לך, הכל זה ברכות. הכל זה ברכות. מה? תזרע ולא תחצד, תזרע ולא תקצור. איפה ברכה? אמר לו, הם התכוונו להגיד לך, תוליד בנים ולא ימותו. תוליד הבנים, תזרע ולא תקצור, לא ימותו בניך בחייך. הלאה, תאייל ולא תפוק. מה הפירוש? תכניס ולא תוציא. מה התכוונו להגיד לך?
לא על סחורה, לא על ביזנס דיברו איתך. תאייל קלטה, אתה תכניס הרבה קלות לבית שלך. מה הכוונה הרבה קלות? הבנים שלך התחתנו, תצטרך להכניס להם נשים לבית שהתחתנו. ולא למתו בנך דלתקון. הבנים שלך לא ימותו בחייך, שאז אם הבנים שלך ימותו בחייך, אתה תצטרך להוציא את הנשים האלה מהבית שלך. לא תוכל להמשיך לחיות איתם ביחד. או נה, תשמע מה המסקנה. למה צריך לעשות את זה? או נה, תשמע, תשמע, כן. יפה, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת, כמה מפרשים עומדים על זה, נעמוד על זה גם עוד מעט בעזרת השם. הלאה. תפוק ולא תאייל. אמרו לו, תוציא ולא תכניס. מה הפירוש? תוליד בנתה, תוליד בנות, ותוציא אותה מהבית. למה תוציא אותה מהבית? הם התחתנו. הם התחתנו, ולא ימותו גובריו ולאדרו לבטיח. ותדע לך שהבעלים שלהם, זאת אומרת החתנים שלך, לא ימותו, כי אם הם ימותו החתנים שלך, הם יצטרכו לחזור אליך בחזרה. אז ברכו אותך שאתה תוציא ולא תכניס בחזרה. יזכו לאריכות ימים ושנים מהילדים שלך. הלאה, לחוב בטח ולטוב ושפיזח. יחרב הבית שלך והתיישב האכסניה שלך. מה הפירוש? דאי אלמה ושפיזח. העולם הזה זה האכסניה שלך. זאת אומרת, מה זה אכסניה? בית הערכה. והאי אלמה בטה. עולם הבא... זה הבית. מה זה עולם הבא? גם למעשה הקבר עצמו. כתוב קרבם בתמו לעולם. זאת אומרת, מה זה קרבם? קברם. אז ברכו אותו שהוא יזכה לאריכות ימים ושנים בעולם הזה. הם אמרו לו, לטוב ושפיזח. מה זה לטוב? התיישב האכסניה שלך, תזכה לאריכות ימים בשנה, בחיים שלך, ולחוב בטה, הבית שלך יחרב. מה זה הבית שלך? הקבר שלך יחרב. מה הכוונה הקבר יחרב? שיהיה עוד הרבה זמן עד שתגיע לקבר. הלאה, לבלבל פטורח, התבלבל השולחן שלך. מה הפירוש? בבנה ובנתה. יהיה לך בעזרת השם הרבה זעתותים קטנים, שיעשו לך בלגן בבית. ברכו אותך, יהיה לך הרבה ילדים. אחר כך, מה אמר לו דבר אחרון? אמרו לו, ולא תחזי שאתה חדת. לא תראה אף פעם שנה חדשה. מה התכוונו לומר לו? דלא תמות אינתך, שאשתך לא תמות, ולא תנסב אינתה תאחריתה, שלא תצטרך להתחתן עם אישה חדשה. זה הכוונה, שנה חדשה, שלא תצטרך להתחתן עם אישה חדשה, שאשתך תאריך ימים בחייך, לא תראה במות אשתך. זה הברכות שברכו אותך. עכשיו אתה שואל, טוב, למה היה צורך לדבר איתם בקודים? למה לא יכלו להגיד מפורש? התשובה היא, כתבו כמה מפרשים שהמטרה שלהם הייתה שהברכה שלו תהיה לא רק מהם, אלא גם מרבי שמעון בר יוחאי עצמו. על ידי שהוא ילך לאבא שלו, ואבא שלו יצטרך להסביר לו את הפרשנות של מה שהם אמרו, אז הוא ירוויח גם ברכה מאבא שלו. זו הייתה המטרה שלהם. לכן הם דיברו איתו בקודים. רצו שהוא ילך לאבא שלו, ואבא שלו יסביר. לא יסתפקו רק בברכה שהם מברכים. על כל פנים, רואים מכאן שכאשר לפעמים אתה שומע לשון של כללה, אבל המשמעות שלה כולה ברכה. אין בה שום עניין של כללה. זה מה שאומר הפסוק. והברכה מברכך. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בטח יהיה לך הרבה אנשים שיברכו אותך. אני אברך את כולם. אבל הוא מקללך, כתוב לשון יחיד. למה כתוב לשון יחיד? כי יש אנשים שמקללים, הם מיעוט אמנם, אבל כוונתם למה? לברכה. כמו עכשיו שראינו בגמרא. הם מקללים לכאורה שאתה שומע, זה משמעות של כללה, אבל כוונתם לברכה. אז ואברכה מברכך, אני אברך את אותם אלה שמברכים אותך, ולא רק אותם אני אברך, אלא גם הוא מקלליך. גם אותם אני מברך, עושים פסיק אחרי המילה הוא מקלליך. ואברכה מברכך ומקלליך. אני אברך את אלה שמברכים אותך, שהם רבים, שבדרך כלל אלה שמברכים לא משתמשים ברמזים או בקודים, אלא אומרים בלשון ברור. אז הם, לכן נאמר שם מברכך לשון רבים. אבל במקלליך, גם אותם אני אברך. אבל לאותם זה רק אנשים בודדים, זה אחד. לכן נאמר מקלליך. אז פירוש הפסוק הוא כך, ואברכה מברכך ומקללך. אני אברך את כל אלה שמברכים אותך, ולא רק אותם, אלא גם את אותו אחד שמקלל אותך, אבל כוונתו לטובה, כמו המעשה הזה. ואחר כך גם כן, הוא מקללך, מי שמתכוון באמת לכללה, האור, אותו אני אקלל. ולמה בעצם הקדוש ברוך הוא יקדים את הברכות לאותו אחד שמברך ואת הכללות לאותו אחד שמקלל? הקדוש ברוך הוא אומר רק אחר כך, כי ברכות אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לאברהם, הבינו כמה שיותר מברכים. שילמדו לקח אותם אלה שרוצים לקלל את אברהם, הבינו, ילמדו לקח מאותם אלה שמברכים אותו,
שמה? שלא רק זה שהקדוש ברוך הוא מברך אותם, אלא עוד לפני שהם בירכו את אברהם אבינו, כבר יש להם ברכה. וזה יביא להם שיקול דעת, אותם האנשים הבודדים כבר יישארו מתי מספר, מתי מעט כאלה שהכללה שלהם התכוונו לקלל את אברהם אבינו. כי הם יבינו, זה לא רווחי. בדיוק, לכן נאמרנו, מקללך לשון יחיד, האור, מי שבכל זאת יהיה עקשן. אחרי שהוא רואה שאני משפיע כל כך הרבה טובה למי שמברך אותך, ולא רק זה שאני משפיע לו טובה עוד לפני שהוא מברך אותך, כבר אני נותן לו כל כך הרבה שפע, ובכל זאת הוא עקשן, והוא יחיד, כי מסתדר שלא יהיו הרבה כאלה. אם בכל זאת הוא יהיה מקלל, איך הוא יקלל אותך? אז אני האור אותו, אני אקלל, אני לא אבטר לו. זה העוצמה של הברכה שהקדוש ברוך הוא מברך את אברהם אבינו. דבר לא מפחד, בדיוק. גם מי שיקלל אותך, גם מי שיקלל אותך, זה יהיה ברכה. יטופל, בדיוק. גם אותם אלה, וגם אותם אלה שהתכוונו בכוונה לקלל, אומר הקדוש ברוך הוא, שם אני, מה שנקרא, אעמיד אותם לדין, אני אסתדר גם איתם, אני לא אבטר להם, לא אתן להם שככה... יסיר לחשש. בדיוק. יסיר לו את כך, זה העוצמה של הברכה שהקדוש ברוך הוא מברך את אברהם אבינו, שגם כשיש משמעות חלילה לא טובה, תדע לך כל הברכות הללו, ויהפוך השם לך, השם אלוקיך את הקללה, לברכה, כי אהבך השם אלוקיך.